תגידי נויה, את מגיעה לאירוע סיכום הטרנדים השנתי ב-16 לדצמבר? כן יואב. אלינה, את מגיעה לאירוע סיכום הטרנדים השנתי ב-16 לדצמבר? כן, גורילה, את מגיעה לאירוע סיכום הטרנדים השנתי ב-16 לדצמבר? נויה גבאי, בת 23. יואב גבאי, בן 26. אחים, לא... אחים, בחייה. איך הכל התחיל? יש לנו אח קטן עם צרכים מיוחדים. שם התחלנו. נצחיק אותו ולנסות לתקשר איתו באיזשהו אופן. בוא נדבר על הסיכום טרנדים שלכם. ממש פתק משותף כזה. תמיד מחפשים כמה שיותר דברים, זה כבר רץ. למי אומרים שאתם הכי דומים? סלינה גומז אומרים לי. גם לאלונה טל. אוליביה רודריגו. אני קשקשת. אז הנה ספרייה, קפיטריה, כיתות מדעים, בר. מה, יש לכם כאן בר? לא, זה חבר שלי, בר. יום טוב גם לך, בר. אני אוהבת בר. אי אפשר שלא. 36? 37! אני חדש! איך לקחת את זה ביושר? לא בר, אי אפשר לרשום את זה כשיא חדש של גינס. וואי, איך בא לי לטוס ליפן? איזה מטבע יש שם? נכון. יפה! מה הוא אמר? כמה זה בשקל? וואו. איזה ידע אתה מפגין פה. איך את מבינה אותו? מה הוא אומר? מה? ועדיף לי להזמין עכשיו כרטיסים ולא שבוע הבא כי המחירים עולים? מה קורה פה? סליחה, אתה יכול להביא לי את ה... אומייגאד, אני לא משנה פוגש אותך פה. אנחנו לא מאמינות שאנחנו פוגשות אותך פה. מי זה? זה צ'רלי, הוא היה החבר הכי טוב שלי עד שסיימנו את החטיבה. יו, איזה כיף שהתקופה במורה סימונה כבר מאחורינו. לא רצית שתעלה... צ'רלי, תפסיק לשיר! אתה בחיים לא תהיה זמר פופ מפורסם. ובטח שלא תפתח הופעה ב-15 השלישי, מגוון אורחים בנושא שנות ה-2000. וואו, היא הייתה משהו אחר. טוב צ'רלי, היה ממש נחמד להכיר אותך, אבל האמת שאנחנו חייבות ללכת, אני צריכה לעשות בייביסיטר לחמוס שלי. ביי! ביי צ'רלי! ביי לולו. וביי אלי. קראו לה אלי? איך הוא? יואו, שכחתי לעשות איזה שיעורים להגשה, יש מצב אתה נותן לי להעתיק? כן, סבבה, ככה. יש מצב גם אתה מעתיק בשבילי? תגיד, אתה יכול לשמור על הכלב שלי לאיזה שעה? אני פשוט רוצה לעשות פה ריצה ואין אף אחד בבית. לא הגזמנו, אתה רוצה גם שאני אקח אותו לטיול? אתה יכול? תגיד, אתה יכול לקנות לי קולה? אני אביא לך כסף. תעשה את זה אתה מארח. נו, בגלל שאני מארח, אין לי זמן. אוי, נו. מה קרה? חבר שלי כל הזמן מבקש ממני טובות, והנה, עכשיו הוא אומר לי למסור לו את הקוד שלו שנשלח בטעות אליי. די כבר, אני לא יכול יותר כבר עם ההוא. רגע, עצור, מנסים להשתלט לך על הוואטסאפ. צדקת, באמת השתנתו לו וסימסו ממנו אליי. כן, ראיתי שמערך הסייבר הזהיר מההונאה הזאת. לא מוסרים קוד אישי לאף אחד. מערך הסייבר הלאומי ממליץ להטמיע אימות דו-שלבי בוואטסאפ וגם להגדיר בהגדרות כתובת מייל לשחזור החשבון בשביל להגן על עצמנו בפני ההונאה הזאת. יכולה לחזור על זה. וואי, תודה על העזרה. ידעת שזה כל כך קל להיות בטוח ברשת? ברור שידעתי. היי! אני אבדוק איזה קו אנחנו צריכים? לא, עזבי, אני מכיר את הדרך הכי מהירה. אנחנו צריכים לעלות על קו 45 ולעצור בתחנה הדרומית לקניון הנטוש. אנחנו נפגוש שם את עוזי חבר שלי והוא יוביל אותנו לחניון. החניון הזה הוא גם הבית שלו, אז תנסי לא להעליב אותו. אהבתי את העיצוב. אנחנו נצא משיח בפארק ונצטרך ללכת 1.5 קילומטר בקצב של 9.4 קמ"ש לכיוון מערב. רגע! וככה נגיע בדיוק בזמן הביתה. או שתפתחי פנגו, תבחרי מסלול, תתקפי דרך האפליקציה, וגם החודש את מקבלת נסיעה חינם. אם חושבים על זה, זה גם פחות או יותר אותו הזמן. אני חושבת שאני אלך על הפנגו. בחירה טובה. עוזי, אנחנו בסוף לא נגיע. מה, פנגו? אין על חינם. אין על חינם. זה גם הרבה יותר מהיר. יש לך עיניים יפות. תודה, הן לא מסתכלות לצדדים. וואו, רגע! לאן את צריכה? הביתה, שלחו לי תמונה שיש הומלס בבית. אל תאמיני להם, זה AI. די עם ה-AI. אני חייבת לראות משהו אמיתי. יש עכשיו מסלול של ויקטוריה סיקרט. מאכזב. כן, לא הייתי נובח פה בשביל אף אחת. Pero siempre tira un like y eso me tiene pensando she likes me. Si te quedas conmigo vamos a hacer. טוב, לא צריך. אני הייתי אומרת את השם הלא נכון בחתונה בשבילך, ואתה לא עושה חנון בשביל זה. אוף, למה זה קרה לי? כי ככה השם רצה. לא שכחתי, עובדה פתחת עונה. סוכרת עונה? שאלה ראשונה. זה היה מהיר. לשלוח לנויה. First and still, hit to the kitty, hit to the kitty, yeah.
תביא את זה. מאיפה קנית? מה? זה מחול. אני מת על חול. מה קיבלת? מצחיק, לא מצחיק. דונלד טראמפ בכנסת. מה? אבל לא היה ממש מצחיק. בסדר, אבל פה זה הרנדומליות שהדר מוכתר מזכירה שיש לה 2 תארים. פה אלון גונן ונועם טקלה, ופה זה השם שאתה קורא לי בוואטסאפ. איך את אומרת שזה יותר מצחיק? מה את אומרת? איך זה יום? טוב, אני רעבה. את רוצה כבר להזמין? אנחנו כמעט סוגרים כבר. אני ראשונה בתור? כן, הבחור הזה סתם יושב פה, הוא מחכה לישראל בידור או משהו? והוא כבר תלוי כמה שעות. טוב, אני רוצה 7 ליטר של גלידת פרנוי. 12 בקבוקי משקלוטי. 12 משהו. ואולי תשימו ברמקולים. טוב, עכשיו את מגזימה. כן, מאז הבית ספר היא אוהבת להגזים. זה לא נכון, אתם סתם מאשימים. אני לא עשיתי שום בעיות בבית ספר הקודם שלי. התקבלתי. טל מוסרי מסר בהצלחה, אבל לא. איך אתה יודע? ציפור קטנה לחשה לי. לא יכולה להיות בפסטיגל כי אתם עושים את סיכום הטרנדים השנתי בחנוכה. אני כבר הציפור הנחמדה הזאת העלתה את זה. מכירת הכרטיסים של מופע סיכום הטרנדים השנתי החלה. אז כנסו ממש עכשיו דרך הכישורים בעמודים שלנו, או דרך אתר איבנט. האירוע התקיים באולם ה-D1, שהוא 20 דקות מתל אביב, רבע שעה מהרצליה, 5 דקות מרעננה וכפר סבא, ו45 דקות מקריית מלאכי. למה ציינתי את זה? זה ממש רחוק. 60 דקות בפקקים. ואנחנו ממש נשמח לפגוש אתכם שם. ואל תדאגו, יהיה חמים. לא יהיה חמים. למה את אומרת סתם? נו, אהבת, פרסמנו מופע טרנדים בתוך סרטון טרנדים. הבנת, טרנדים בתוך טרנדים. לא בשביל זה אוהד בוזגלו הוציא אותנו ממצרים. שמות של בנות שאנחנו מכירים. אורן. זאת אורן. את דגלנית. ומה איתי? את לא דגלנית. אבל אני יכולה להיות. מה זה? עם הסרט הזה את נראית כמו מלכת יופי. זאת? לא, התכוונתי מלכת לפחות יש אופי. התכוונתי מלכת האוכלת יותר מדי טופי. באמת בא לי משהו מתוק. אתה חייב לעשות לי תמונה. I wanna talk on a flop, flop. Okay. לא. Flop. I wanna talk on a flop. I do not care about these niggas, so why would you think that I care about a לא, את זה! טוב, העליתי. וואי, מה נעשה עכשיו עם כל הפרינגל של הרצפה? שנל. קואוצ'רה. I know I should sleep, but the voices in my head go. יואו, איך אני מחכה 22, רואים לך בעיניים. הנה הוא נזכר שהוא ג'סטין. איזה שולט שם אחריו. גאווה ישראלית! הם באמת גאווה ישראלית. וואי, אני צמאה. סליחה? כמה עולה כוס מים? 20, mais 20, mais 20, mais 7. Aí é muito fácil, professor é 6, 7. דולרס. אתה גיבור? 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 Give me my money! לא זה. אז כך. תודה לך עולם, תודה. אז מה תעשה עם זה? חשבתי לקחת שיעורי ריקוד. אני אלמד אותך. מה, לא טוב? זה טוב או לא? סליחה? כן, זה פחות בשבילך. אולי ספורט? אז אולי... מה זה? למה את מנסה לעזור לי? מי לימד אותך להתנהג ככה? וואי, אף פעם לא ראיתי. אתה חייב. רואים איך פפה לובשת את הנעליים שלה? מאוד מתחשבת, מאוד חמודה. Very demure. מה יש אחרי? רינת גבאי, רוצה לראות? ברור. הנה. זה לא מה ש... תגידו, מלאני פה? לא. אתה התחפשת עכשיו אליו? ככה זה בכל סרטון חדש לך? אני לא יכולה לסמוך עליך יותר. ערב טוב, ערב מצוין. אבל בוקר. הנה הוגה שלך. Hear me out. מה את עושה? מלצרים אמורים לרקוד ולשיר ביום הולדת, לא להרוס את ההוגה.
יש לכם פה חתולים? כן, זה מקס. רוצי שמוליק, קורא לך. תמיד עובד. ויצא 120 שקלים. Okay, soon as I stepped in the club, I בלי טיפ? אתה חייב למות. טוב, אני זז. כמה טעויות אתה תעשי היום? 0! שום טעות! אני לא טועה. פוטרתי. את יודעת שזו לא הייתה החלטה שלי. פעילה. אז אם ככה, יש לך זמן ללכת איתי להופעה? טוב, אבל קודם אתה צריך לעבור מבחן. עברת את המבחן. אתה חושב שהם השאירו שם פין? זה הופעה של... ידענו שיהיו! היו צריכים להוסיף פה פיים. טוב, מה נזוז?